שלום לכם, שמי יצחק פרי ואני מייצג את חברת הראל בנושא משכנתא הפוכה. בהמשך לפניית ועד הבית לגבי האפשרויות של מימון הבנייה על ידינו, ברצוני לחדד את היתרונות של קבלת משכנתא הפוכה בתהליך שיפוצי הבניין והוספת הממ"ד. חברת הראל, אותה אני מייצג, תממן את הסכומים הנדרשים לכם לצורך הבנייה ללא ערבים, ללא צורך בהצגת הכנסות כספיות, ללא ביטוח חיים וללא החזר כספי מיידי, שזה מה שחשוב. כל זאת אך ורק על ידי רישום משכנתא הפוכה על הדירה והחזר ההלוואה בזמן מכירתה על ידכם או על ידי יורשיכם. בהליך מהיר ופשוט, במילוי טפסים בעזרתנו כמובן, תוכלו לקבל את הסכום הדרוש לכם לצורך מימון הבנייה ולהחזירו, כפי שציינתי מקודם, מתי שנוח לכם. מימון ההליך על ידינו יאפשר לכם להרחיב את דירתכם, להיעזר בממ"ד תקני במידת הצורך ולהגדיל את ערך הדירה באופן מיידי. אז קדימה, בואו ניפגש בהקדם ונצא לדרך. שיהיה לכם ערב נעים ויום בטוח.